אז אנחנו נלמד עכשיו איך אנחנו בונים אתר מההתחלה ועד הסוף, אבל את הצורה הבסיסית של תבנית. אז ככה, אנחנו מייצרים את הכפתורים שאנחנו צריכים. יש לנו פה את כל הכפתורים שאנחנו צריכים לאתר, לא כולל הסאונד שאנחנו רוצים להפסיק או להמשיך אותו. כפתור שלמדנו. אם הכפתורים שלנו לא מסודרים, אנחנו בוחרים את כולם. נשים לזה align. יש לנו את כל הכפתורים, עשינו layer של כפתורים, layer של רקע. אנחנו יכולים להביא לפה עוד רקע כלשהו שיהיה לנו אולי בכל דף, או שזה יכול להיות הטקסט, או שזה יכול להיות אפילו הדפים. אני יכול להחליף את זה אפילו ב-pages. שב-pages אני יכול לשים גם רקע וגם את התמונות וגם את הדברים, או להשאיר את זה כמו שזה ולהוסיף עוד layer שהוא נקרא נגיד pages, שהרקע לא יפריע אולי לדפים. דבר הבא מה שאני עושה, אני בוחר כל אולי 10 פרמים, 20, לא משנה כמה, שאני נותן לזה, אלה יהיו הדפים שלי. ואלו יהיו השמות של הדפים. אז אני אעשה את זה אולי כל 15, 20 פרמים, 15, 20 פרמים, בכדי שאני אוכל לראות גם את הטקסט שאנחנו נותנים לכל key frame. אז אני אתן כאן F6, אז יש לנו את דף הבית, יש לנו לאחר מכן את גלריה, אחר כך את וידאו, אודות, צור קשר, לא חייב אפילו שהם יהיו לפי 15, 20, 10 פרמים, לפי מה שנוח לכם, כי אנחנו נותנים לזה גם ככה שמות. אני בא אחר כך לבטנס ונותן לו F5, כי אני רוצה שהבטנס יהיו באותו מקום, שלא יהיה פה קיפרם בסוף. אני בא לקיפרם הראשון ואני קורא לקיפרם הזה עם אותיות קטנות, Home. שאחר כך אני אדע לקרוא שהוא ילך למקום הזה לפי הלחיצה של הכפתור. מקום הבא זה גלריה, גלרי. והלאה והלאה. וידאו. about. ואחרון, contact. את הקונטקט אני לא רואה מה רשום לי כאן, אז אני יכול לבוא נגיד ל-70 ולתת לו F5, רק בשביל שאני אוכל לראות אותו. כמובן גם לכפתורים. אבל זה לא כל כך משנה, כי גם ככה אנחנו מגיעים עד לפה. אנחנו לא נעבור את המקום הזה. עכשיו, אם אני אריץ את זה, אם אני אשים פה נגיד ב-home, אני קודם כל אשים לו טקסט, סתם טקסט, ונקרא לזה home, ונגדיל אותו. יש לנו פה את האנימציה שלנו, יש לנו כאן את הרקעים אנחנו יכולים לשים גם כאן, ואחר כך אפשר לשים בגלריה רקע אחר, ואחרי זה בווידאו, כמובן עם F6 וב-about. בינתיים הרקע אולי יישאר איכשהו. אז שמנו פה ב-home, כתבנו home, בגלרי אני יכול אפילו להעתיק את home ורק לכתוב גלרי. נעשה את זה קומנד C, נבוא לגלרי, קומנד V, ואני אשנה את זה לגלרי. כמובן שאנחנו לא משאירים את זה סתם טקסט של גלרי וסתם טקסט של home ודברים כאלה, אנחנו צריכים לשים בכל אחד את העיצוב שלו ואת הדברים שלו. לא, גם אם אנחנו כותבים home וגלרי ואת כל שאר הדברים, זה צריך להיות מעוצב, טיפוגרפיה וכל מה שצריך. וידאו. about. ואחרון חביב, contact. אתם רואים, אני לא בודק אם זה נמצא במקום הנכון או לא, אז אתם צריכים לסדר את זה. contact us אפילו, אחרי שאנחנו כבר נמצאים בקונטקט. כפתור לא חייב להיות us, גם about יכול להיות us אחרי שאנחנו כבר רושמים זה, about us. כמו דוגמה פה. יפה. עכשיו, ברגע שאני אריץ את הדבר הזה, אני אראה שחסר לי סטופ, אנחנו אפילו נבדוק את זה, אני מריץ ואני רואה שזה רץ ישר קדימה, אז אני צריך להוסיף לי את הלייר של האקשן. זה הצורה הכי מסודרת, זה לעשות את זה ככה, אני קורא לזה אקשן. ונותן בקיפרם הראשון, סטופ. אתם רואים, אין לי פה שום תכנות, נותן לזה פשוט סטופ, בכדי שהוא יעצור. שאני לא אראה את כל שאר הדפים, אני אריץ, כל הזמן אני מריץ, כל הזמן אני בודק. יפה, הוא עומד על הום. עכשיו מגיע החלק הפשוט, אני נותן לכל אחד מהכפתורים האלה, שבמקרה שלי אני צריך להפוך אותם לכפתורים, אז אני אעשה את זה כפתור ימני, convert symbol,
button, ונותן לו את השם home b. וכמובן בתכנות גם אנחנו צריכים לתת לו. זה השם שנתנו, זה רק לספרייה. פה אני נותן לו שם שאני אפנה אליו בתכנות. home b אני יכול לתת לו את אותו שם, ככה שאל תתבלבלו. אותו דבר גלריה, כפתור ימני, convert to symbol, button, gallery b. ואת אותו שם בדיוק פה, gallery b. ואני ממשיך. עכשיו אני כבר יכול לעשות copy paste, video b. שימו לב שאם אתם עושים פה אותיות גדולות, לדוגמה ה-about תהיה גדולה, בתכנות זה חייב להיות גדול. ואני מדבר רק על זה פה. כל שם או מה שאני הופך את זה כאן, זה לא משנה. אני יכול לכתוב פה לדוגמה, contact, us, b, מה שאני רוצה. נתתי דוגמה רק את הכפתור האחרון, אבל פה זה חייב להיות בדיוק מה שאני רוצה בתכנות, עם C גדולה או לא C גדולה. שם זה לא משנה, בספרייה. פה זה לא משנה. אתם רואים, הנה, contact, us, b. פה, איך זה יקרא בתכנות? אז אני אקרא לזה contact b. עם אותו שם, רק הוספתי את ה-b בשביל הבטן. יפה. עכשיו אני משייך לכל כפתור, לאן אני רוצה שהוא יגיע. home לדוגמה, יגיע ל-home. אמור להגיע לכאן. אז במקום להגיד לו לך ל-1, אנחנו עושים את זה בדרך יותר פשוטה שלמדנו. ניכנס לקוד סניפט, באקשן, event handler, ויש לנו mouse click. כשאנחנו נלחץ על home, מה יקרה? אז יש לנו את כל הדבר הענק הזה שאנחנו כבר לא צריכים, זה האפור. יש לנו את כל זה שנותן לנו דוגמה, אנחנו לא צריכים אותו. כל מה שאנחנו רוצים, זה כשאנחנו לוחצים על כפתור ה-home B, אנחנו רוצים שהוא יגיע לאן? go to and stop. עם גרשיים כמובן, home. לך לקייפריים. כמובן שאני יכול לכתוב גם כאן 1, הספרה 1 וזהו, לא צריך יותר מזה. אבל home, אם אני ארצה לשנות את זה או להאריך או לקצר או לעשות משהו כזה, זה תמיד יגיע לאותו מקום. ועכשיו אנחנו עושים את זה לכל שאר הכפתורים. אני בא עכשיו לגלרי. לא צריך אפילו לדעת איפה גלרי נמצא. אם גלרי הוא נמצא ב-5, 10, 12, אני פשוט יכול אפילו לבוא ולהעתיק את זה. להדביק את זה במקום זה. לא העתיק טוב. שוב פעם נעתיק. copy. paste. go to לאן? פעם גלרי. ואל תעשו copy paste לדברים האלה, כי יש להם סדר של, אתם רואים mouse click event, ואז יש לנו את 2 ו-3 ו-4 והלאה, ואם אתם לא משנים את כל המספרים האלה, יכול לצאת בעיה. אז עדיף לא לעשות copy paste, אלא אם כן אתם יודעים בדיוק מה אתם עושים, אבל זה ממש פשוט ללחוץ פשוט על זה. להעלים את האפורים, למרות שלא חייב, אבל זה בשביל הסדר שלנו, שאנחנו נראה שזה מסודר, והכל בסדר. עכשיו אנחנו עושים paste, והפעם אנחנו נמצאים בווידאו, אנחנו רואים כאן, אנחנו רושמים וידאו, ועכשיו בוחרים את about, מוחקים את כל האפור, פעולה מאוד פשוטה, מהירה מאוד, paste, הפעם אנחנו נמצאים ב-about, מאוד מהר אפשר לעשות את זה. כל מה שנשאר לכם זה לעשות את העיצוב, שיצא יפה וטוב, וכמובן כפתורים מסובכים, סאונד, כל מה שלמדנו, ואני חושב שזה חוץ מהעיצוב, זה יכול לקחת די במהירות לעשות את הדבר הזה. ואחרון, קונטקט. עכשיו אני רצתי פה ולא בדקתי כל דבר שאני עושה, אבל אתם אל תעשו את השיטה הזאת. ברגע שסיימתם את הום, כמובן שאם אני נלחץ על הום הוא יגיע ל-1 ואנחנו נמצאים ב-1, אז תעשו את הום ואחר כך אולי את גלרי או שרק את גלרי, כי ברגע שתהיה לכם טעות, להתחיל לחפש איפה הטעות נמצאת, יכול להיות שהיא נמצאת כאן וזו טעות נגררת ששמתם את זה על הכל, זה תהיה בעיה מאוד קשה. אז ברגע שאתם רואים שזה עובד לכם, תמשיכו הלאה. וברגע שאתם רואים שפה יש טעות, אתם יודעים שהטעות היא פה, ואתם לא מתחילים לחפש אותה. שימו לב שהמספרים פה זה נקרא 1, אבל למרות שאין מספר, 2, 3, 4 זה שמות הפונקציות, 5, אסור שהפונקציה תהיה דומה. אז יש לנו כבר את האתר, בואו נראה, נריץ אותו, וברגע שאני לוחץ על גלרי, יש פה טעות. למה?
כי אנחנו רואים שהתכנות כולו נמצא כאן. התכנות נמצא פה, הוא לא נמצא בהתחלה. אנחנו רואים שיש לנו אקשן שיצרנו קודם, וזה נקרא actions. שימו לב לדבר הזה, כשאתם יוצרים משהו. וזו טעות שטוב שהיא קורית, כי ככה אתם לומדים. אז אני יודע שאני נמצא פה כי יש לי סטופ, והוא לא מצליח להגיע אפילו לתכנות הזה. אז אני צריך לקחת פשוט את התכנות הזה ולשים אותו בהמשך. לגרור אותו, או לגרור אותו, או לעשות לו cut, ולשים אותו בהמשך. בסדר, אנחנו רואים, קופץ לי, אנחנו רואים שהוא נמצא כאן, התכנות עכשיו נמצא בראשון. הסטופ פה, אנחנו יכולים גם לקחת אותו, לגזור אותו ולשים אותו עכשיו בתכנות ששמנו בתכנות שלנו, ב-actions. זה התכנות שנוצר לנו באופן אוטומטי על ידי התוכנה. אני יכול לשים פה את הסטופ כאן. עכשיו שימו לב שאתם עושים Command C, Command V לתכנות, אתם לפעמים מדביקים אותו ישירות על שולחן העבודה, שימו לב, הוא נמצא כאן. אז לא לעשות Ctrl C, Ctrl V, לעשות כפתור ימני Copy וכפתור ימני Paste. בואו נריץ את האתר עכשיו. מגיע לגלרי, אנחנו רואים שהוא מגיע לגלרי. נלחץ על וידאו, מגיע לוידאו, About ו-Contact. כל מה שנשאר עכשיו זה לעצב כל אחד מהדפים האלה, מהפייג'ס. אז אם אני מגיע לדוגמה לגלרי, אז מה שאני הולך לייצר פה נגיד זה תמונות, ואני אייצר לכם וידאו איך אנחנו יוצרים גלריה בצורה פשוטה ויפה. אז אני מייצר, מביא לפה את התמונות, תמונה, כמובן קטנה, small image, ואם אנחנו רוצים ללחוץ על זה ויראו את התמונה הגדולה, אנחנו יכולים לעשות את זה דרך מובי קליפ, וזה הסרטון הבא שאני אראה לכם.